כל העולמות שיש, בערך 40 פסוקים. בניית המשכן, או אני רוצה לומר בריאת המשכן, פי 10,400 פסוקים. וכמובן, צריך להבין גם למה. בסך הכל, עם כל הקושי של בניית המשכן, נראה שבריאת העולם היא יותר מורכבת, יותר מסובכת. לברוא אדם זה יותר קשה מאשר לבנות מנורה שמשה רבנו התקשה בה. אז למה התורה כל כך העריכה? לפני שנענה על זה, את ספר שמות אפשר לחלק לשלושה נושאים, לשלושה חלקים ברורים. אחד, יציאת מצרים, שזה פרשת שמות וערה בו בשלח. מתן תורה, שזה פרשות יתרו ומשפטים.